אני בהחלט שמח לבשר לכם ומעדכן אתכם שבית המשפט החליט להסיר את אפוטרופוס הרכוש ממני. אמנם ישנה מגבלה של סכומי משיכה שהם מספקים אותי, ואם אני רוצה יותר אז אני דורש את זה מהשופטת, וכך אני יכול לנהל את החיים שלי סוף סוף ביציאה לחופש מבית הסוהר הזה שקוראים לו אפוטרופוס רכוש. זה מכה מתחת החגורה, מכה בפנים, מכה בפרצוף של בני שעשה לי את המעשה הנבזה הזה. אבל כידוע לכם, ישנן 10 הדיברות. ורק על אחת מהם יש עונש מוות. כולם טועים ואומרים על הדיבר, על הדיבר אל תרצח, אבל לא כך הוא. עונש מוות מוטל על ידי אלוהים על מי שלא מבצע את כבד אביך ואת אמך. ולכן גם אחיותיו של בני שעמדו מאחוריו בבקשה לביצוע צו אפוטרופוס, למרות שכל אחד מהם קיבל ממני ומגרושתי דירה, הם רצו לקחת את רכושי. ומה הייתה הסיבה האמיתית? לא כמו שנאמר כאילו דואגים לי, אלא כי הם ידעו שהם לא יקבלו יותר כסף מעבר לדירה ומעבר ל-600,000 שקל כל אחד שנמצא אצל גרושתי עד שאימא שלי חיה. אצלי הם ידעו שהם יקבלו 100 שקל לרכישת דיסק עם שתי שירים, אל תשליחני לעת זקנה וכבד את אביך ואת אמך. אז רבותיי, הצדק האלוהי גרם לשופטת שנחשבת אחת הקשוחות ואולי גם המרשאות, אני לא רוצה להוציא דיבה, אבל יש כאלה שאומרים כך, ואני רק מצטט, לסופו של דבר, היא שעתה דווקא לאפוטרופוס רכוש, שהציע לבטל את האפוטרופוס, ופשוט להגיד כמה כסף כל חודש אני רשאי למשוך, וכולל תוספת כספים לחג הפסח, וראש השנה. לבסוף, העורך דין שלי ביקש מהשופטת שההסכמה בין העורך דין של הבן שלי בינו ולבין האפוטרופוס, ההסכמה הזאת תבוטה בהסכם, אבל סופית מי שיחליט על הסכום הוא אך ורק האפוטרופוס. וכך היה. ואני באמת מודה לאפוטרופוס על עבודתו הקשה ביותר במשך חצי שנה. הוא קיבל ממני הודעות במייל, הודעות בוואטסאפ, בקשות כאלה ואחרות, וחריגות מהתקציב של דמי מחיה, והוא עשה את כל מה שהוא היה יכול. זהו, אז הגיע סוף לעידן של הכלא, ועכשיו אני חופשי ומאושר, עם אזיקון קטן שלא מאפשר לי למשוך יותר מהסכום אלא שנקבע חודשי, אבל הוא מצטבר ועובר גם לחודש הבא. אז זהו זה, גיליתי באוזניכם את סוד האושר שלי עכשיו, וכאן המקום להודות לבת הזוג שלי, מתנת האל שלי, שבלעדיה לא נראה לי שאפשר היה לעבור את התקופה הקשה הזאת. תודה לרינה.